נמצאים במקום אחד, היא לדוגמה מגבילה את האדם לתפוס ששני הדברים הם ישות אחת, ולכן הבן אדם אומר, אני יודע ששני הדברים האלה הם שתי ישויות שונות, עובדה שהם נמצאים בשני מקומות שונים. אני גם אתן דוגמה, נניח לדוגמה שניקח את המספר הגדול ביותר בעולם ואת המספר הקטן ביותר בעולם, ואני עכשיו אביא טיעון, אני אגיד, אני טוען שהמספר הגדול, לצורך הדיון, אני אגיד שהמספר הגדול ביותר בעולם, המספר הקטן ביותר בעולם הם אותו מספר. אני אגיד, אם עכשיו אתה תלך עד למספר הגדול ביותר בעולם, ותלך עד למספר הקטן ביותר בעולם, אתה תראה, פתאום תראה את אותו מספר. עכשיו אני אומר, מה זאת אומרת? אני יודע שזה לא נכון. עכשיו, איך אתה יודע שזה לא נכון? איך אתה יודע שהמספר הגדול ביותר, המספר הקטן ביותר, הוא לא אותו מספר? תשובה פשוטה, מה זאת אומרת? זה גדול וזה קטן. זאת אומרת, אדם אומר, ברור, הרי זה גדול וזה קטן, אז לא יכול להיות שהמספר הגדול ביותר, או המספר הקטן ביותר, יהיו אותו מספר. אבל מה בעצם קרה כאן? על מה? גם האמת הזאת, אפילו שבן אדם אומר, האמת היא שהמספר הגדול ביותר, המספר הקטן ביותר, הם שני מספרים שונים, או ימין ושמאל זה שני צדדים שונים, או לפני ואחרי זה שני זמנים שונים. זו לכאורה אמת מוחלטת, כי לא יכול להיות הרי שלפני ואחרי, או שימין ושמאל, או שגדול וקטן בקצוות, שזה יהיה אותו דבר, לא יכול להיות. וזו לכאורה אמת בלתי תלויה, כי אתה יודע, זה בלתי תלוי, בלתי תלוי, כי זה לא תלוי בשום דבר, מצד עצמו. אם אמרנו שזה המספר הגדול ביותר וזה המספר הקטן ביותר, הרי בעצם הגדרנו שני דברים הפוכים, אז מצד עצמו זה לא יכול להיות שהם יהיו אותו מספר, ולכאורה יש לנו אמת בלתי תלויה. אבל אף על פי כן, גם האמת הזאת היא אמת תלויה. במה היא תלויה? היא תלויה במגבלה השכלית של האדם. זאת אומרת, לאדם יש מגבלה שכלית, והאדם במגבלה השכלית שלו לא מסוגל לחשוב על דבר והיפוכו. והסיבה שהאדם לא מסוגל לתפוס, בוא אני אביד את בנושא יותר מוחשי, אני נגיד אגיד טיעון, ודרך אגב הטיעון הזה הוא גם כן יש תיאוריות מדעיות כאלה ואחרות שיש בהם דברים דומים למה שאני אומר, אבל אני אביא טיעון, הטיעון שאני אומר שאם אדם יצעד ימינה עד הסוף, יצעד שמאלה עד הסוף, אבל בקו ישר, זאת אומרת על אותו קו, לא בצורה עגולה, אני מחדד, לא בצורה עגולה, בצורה ישרה, אם אדם יצעד לצד אחד עד הסוף ולצד שני עד הסוף, הוא בסוף ייפגש. ואני מחדד, לא בצורה עגולה, כי בצורה עגולה יש הרבה שאומרים שהעולם שלנו הוא עגול, ואם תצעד בסוף תגיע לנקודת התחלה. אני אומר, בוא נניח שהעולם יצעד ישר, בוא נניח שהעולם לא עגול, שהעולם רק ברוחב אינסופי, ואני אומר, אם תצעד עד הסוף ימינה, ואם תצעד עד הסוף שמאלה, בסוף תפגוש את עצמך. עכשיו, זה לכאורה דבר שהוא לא נתפס בשכל, כי אם אתה הולך לכיוון אחד, איך פתאום תגיע לכיוון השני? ולכאורה יש לנו אמת. האמת היא שבן אדם לא יכול ללכת למקום אחד ולמקום אחר ולהגיע לאותו מקום. לא יכול להיות, כי עצם זה שהגדרת שני מקומות הפוכים, אז לא יכול להיות שהגיע לאותו מקום. אבל האמת היא שגם האמת הזאת היא אמת תלויה, כי האדם במחשבה שלו לא מסוגל לתפוס דבר מפוכו. האדם לא מסוגל לחשוב ששני דברים בשני מקומות שונים נמצאים באותו מקום, כי אם הם נמצאים באותו מקום, אז זה כבר לא שני מקומות שונים. וכולי, הרעיון הוא זה שכל מה שנקרא אצל האדם אמת, אני אחדד עוד יותר, אפילו חוקי הלוגיקה, כל מה שהאדם יודע, כולל כל מה שהאדם יודע, הכל זה אמת תלויה. כשבן אדם נולד, לצורך העניין נניח שהוא לא יודע כלום, אוקיי, אחר כך בן אדם נולד והוא לומד, אני קיים, השולחן קיים, הדבר קיים, וכולי וכולי וכולי, אבל כל הידיעות, כל מה שהאדם יודע, הכל מבוסס על התפיסה של האדם. זאת אומרת, האדם יוצא מנקודת הנחה שהצורה שבה הוא תופס את המציאות היא נכונה, והאדם פשוט מניח שהצורה שבה הוא תופס את המציאות נכונה, ואז הוא אומר, אם הצורה שבה אני תופס את המציאות נכונה, אז כנראה שיהיה ככה וככה, כי עובדה שאני ככה תופס את המציאות. אבל כל מה שהאדם יודע, וכל המסקנות שהאדם מסיק, וכל דבר ודבר, הכל מבוסס והכל תלוי ביכולת התפיסה הסובייקטיבית של האדם. האדם יש לו יכולת תפיסה מוגבלת, ובכך תלויות כל הידיעות של האדם. זאת אומרת, שלו יצויר שיכולת התפיסה של האדם הייתה שונה, היה יכול להיות שכל מה שהוא יודע לא היה יודע אותו, או שהיה יודע דברים אחרים לגמרי. והרעיון הוא שכל סוגי הידיעות בעולם שאדם יודע אותן, כולל כל סוגי הידיעות, אני אחדד יותר מזה, אפילו זה שהאדם יודע שהוא עצמו קיים, כל סוגי הידיעות הן ידיעות תלויות. כי אפילו זה שהאדם יודע שהוא עצמו קיים, גם זה מצד האמת זה רק סוג של תחושה. האדם מרגיש שהוא קיים והוא יודע שהוא קיים, אבל זה רק סוג של תחושה. הרי על מה התחושה? הרי תחושת קיומו של האני היא תלויה בתפיסה של האדם את המציאות. זאת אומרת, האדם יכול לתפוס את המציאות בצורה כלשהי,
או רק מוגבל לתפוס את המציאות בצורה כלשהי, ולכן הוא יודע שהוא קיים. וגם זה בעצם, גם ידיעת הקיום העצמי, גם היא ידיעה תלויה. עכשיו, לכאורה אפשר לשאול, מה זאת אומרת? אז אם אני לא קיים, אז מה האמת? כאילו, אתה אומר שגם ידיעת קיום העצמי, ידיעת קיום העני, גם היא ידיעה תלויה. אבל מה עוד יכול להיות אחרת? האם יכול להיות שלדוגמה שאני לא קיים בכלל? עכשיו, בוא נניח לצורך הדיון, נגיד שאולי יכול להיות שבן אדם לא קיים בכלל. לצורך הדיון, אולי זה כמו נגיד בתוך חלום. נגיד שבן אדם בתוך חלום, ויש אנשים בתוך החלום, ומצד האמת שבחוץ, האדם הזה לא קיים בכלל. אבל מה שבעצם אני בא להגיד פה, ואז לכאורה יש פה איזה סוג של שאלה, כי בן אדם יכול להגיד, אוקיי, אני מבין שמצד האמת האבסולוטית יכול להיות שאני לא קיים בכלל. אבל אני עדיין יכול להוכיח בוודאות שמצד, אני עדיין יכול להוכיח כאמת אבסולוטית שמצד התפיסה שלי אני קיים. בוא נחדד, אדם בתוך חלום חושב שהוא קיים. אנשים בתוך החלום שמדברים, הם בטוחים שהם קיימים. כל אחד מהם בטוח שהוא קיים, כל אחד מהם בטוח שיש לו, שיש לו חיים שלמים, ושיש לו רצון עצמי, ושיש לו בחירה חופשית, ושיש לו וכו' וכו'. ואף אחד מהאנשים האלה שבתוך החלום לא קיים. אבל האמת, אבל כביכול אפשר לומר, האמת האבסולוטית היא שמצד הפרספקטיבה שבתוך החלום הם בטוחים שהם קיימים. ולכאורה, יש לנו סוג של אמת אבסולוטית, ואדם יכול להגיד, האמת האבסולוטית היא שלפי התפיסה המוגבלת שלי, אני יודע משהו מסוים. ואף על פי כן אני אומר שגם ידיעת קיום העצמי גם היא לא ידיעה מוחלטת. ולמה היא לא ידיעה מוחלטת? כי מצד האמת יכול להיות שהאדם, עוד פעם, כשבן אדם אומר, מה האדם בעצם אומר? האדם אומר, אני יודע שבתפיסה המוגבלת שלי אני קיים, וזה אמת אבסולוטית. מצד האמת האבסולוטית, אוקיי, אין לי מושג אם אני קיים או לא מצד האמת האמיתית, אולי אני רק בתוך חלום, אולי אני לא קיים. אבל אדם יכול להגיד, אבל האמת האבסולוטית היא שאני קיים בתוך החלום, לפחות בפרספקטיבה כלשהי אני קיים. אבל גם זה לא בהכרח נכון. למה זה לא בהכרח נכון? למה גם זה נקרא אמת תלויה? כי מצד האמת, כי גם זה עצמו תלוי בחישוב לוגי. האדם עושה חישוב לוגי, האדם אומר, רגע, בוא ניתן את הקונטרה ואז נבין בעצם למה זה חישוב לוגי. כי מצד האמת, יכול להיות שלמרות שאתה חושב שאתה קיים, ולמרות שאתה מרגיש שאתה קיים, אף על פי כן לדוגמה אתה לא קיים בכלל. ולמרות, נכלול את כל הטיעונים, יכול להיות שלמרות שאתה אומר, כן, אולי נגיד שמצד התפיסה הסובייקטיבית שלי אני קיים, אבל מצד אמת כלשהי, מצד אמת תיאורטית כלשהי, יכול להיות שלמרות שאתה בטוח שאתה קיים, אף על פי כן אתה לא קיים בכלל. האם זה תיאורטית יכול להיות? זה יכול להיות. עכשיו אתה אומר, מה זאת אומרת? זה לא יכול להיות. הרי אם אני מרגיש שאני קיים, אז בטוח שמצד מהיבט כלשהו אני קיים. אבל הדבר הזה עוד פעם הוא נובע רק בגלל המגבלה, בגלל מגבלת התפיסה של האדם. כי האדם בתפיסה הסובייקטיבית שלו לא מסוגל לתפוס דבר והיפוכו. הוא אומר, מה זאת אומרת? הרי אם אני מהצד של עצמי שאני אומר שאני קיים, איך יכול להיות שיהיה איזה אמת כלשהי שתגיד שגם מהצד שלי אני לא קיים? לדוגמה. אוקיי, והראינו שאם לאדם הייתה חשיבה יותר גדולה, אז יכול להיות שהוא היה מגיע למסקנה שלמרות שאני עצמי מרגיש שאני קיים, אף על פי כן אני לא קיים. יכול להיות, האם זה יכול להיות? זה יכול להיות, במה זה תלוי? בתפיסה של האדם. אבל זה בעצם אומר שכל המסקנות שהאדם מסיק, אפילו לגבי הקיום העצמי של עצמו, הם אמת תלוי, הם כולן אמת תלויה. ומי שרוצה לחיות טוב, עכשיו בעצם פה אנחנו נכנסים לפרספקטיבה של האמת הבלתי תלויה. ונסביר למה בעצם צריך אמת בלתי תלויה. מי שרוצה לחיות טוב, צריך שלב ראשון לנסות להבין את המציאות. כי האדם חי חיים שלמים, בסוף זורקים אותו לבית קברות, ובדרך הוא סובל רוב הזמן, והאדם רץ, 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 מנסה להיות מאושר, ואף אחד לא מבין בכלל מה התכלית, מה המטרה, מאין באתי ולאן אני הולך, מה קורה כאן בכלל. והרעיון הוא שברגע שבן אדם רוצה להיות מאושר, שלב ראשון, בוא תנסה להבין מה זה אושר, בוא תנסה להבין מי בכלל רוצה להיות מאושר, מי היא הישות שרוצה להיות מאושרת. בן אדם אומר, אוקיי, אושר זה שיהיה לי את מה שאני רוצה, אוקיי, אבל מה זה רצון? למה בכלל אתה רוצה את הרצונות שלך? מאיפה הם בכלל באו? מי בכלל רוצה את הרצונות האלה? אוקיי, יש הרבה שאלות שבן אדם צריך להתבונן בהם, וקודם כל לנסות להבין את המערכת שבה הוא פועל, ורק אחר כך לנסות לשפר אותה, לשדרג אותה. כאילו עד שאתה מנסה לייפה את המציאות, פה קודם כל ננסה להבין אותה, ננסה להבין מה קיים, מה קורה כאן.
והעניין הוא שברגע שבן אדם מנסה להתחיל, מתחיל לנסות להבין את המציאות, הוא צריך